את למה? כי לא רק נתניהו מושחת פה, יש פה שיטה מושחתת. אני יצאתי כבר לפני שנים, יחד איתך, לפני שנים רבות, עוד לפני שנתניהו נחשד בפלילים, עוד מימי המחאה החברתית ועוד הרבה לפני כן. אני נלחמתי באולמרט ובהירזון ובפועד ובעומרי שרון. אני נלחמתי בנתניהו כבר ב-2010 וב-2011. אנחנו שנינו נלחמנו במונופול הגז בזמן שיאיר לפיד סרב להטיל פיקוח על מחירי הגז. בזמן שהוא הקים מפלגה עם 79 בעלי הון. 79 בעלי הון, אורלי, אני ואת מכירים את המשק הישראלי כמו את היד שלנו. שנינו לא מכירים בעל פה 79 בעלי הון. הוא מקים מפלגה עם 79 בעלי הון. גדעון סער מקים מפלגה עם 3-4 בעלי הון ששופכים פה מיליונים כדי להריץ אותו. שני הלצנים האלה, הם אלה שישברו את השיטה, הם אלה שימצאו מקומות עבודה, הם אלה שילחמו במונופולים, הם אלה שיורידו את יוקר המחיה. אני רוצה להגיד לך עוד דבר אחד. אני לא אצטרף למפלגות של מושחתים. מושחתים, זה מה שאתם והתומכים שלכם. לא דמוקרטים. שימו לב, אנחנו לוחמים נגד נתניהו, לא רק על השחיתות שלו, אלא גם נגד השיטות הלא דמוקרטיות והפשיסטיות שלו. ומה שאתם רואים מהכנופיה פה, חד משמעית, כנופיה שמנסים למנוע ממפלגה לגיטימית לגשת לבחירות, מפלגה לגיטימית עם קהל תומכים גדול מאוד, עם ידע והתארגנות משמעותית בציבור הישראלי. הם לא יותר טובים מנתניהו. מי שמנסה למנוע ממפלגה לגיטימית להתמודד בבחירות הוא לא דמוקרט, ומי שהוא איננו דמוקרט איננו שותף לי. אני לא שותף של האנשים האלה. אני נשבעתי להחליף את השיטה שבחרו פוליטיקאים מושחתים שחברו עם מונופולים.